אז החוצפנית הזאת עלתה סטורי שאני העליתי ולא תיגרתי. אני לא מאמין. מי עושה דבר כזה? רגע, אז מה עשית? מה עשיתי? ישר שלחתי לה הודעה בפרטי. נהוג לתת תיוג. חוצפנית זאת. חצופה. כן, ובכל זאת זה יבש שלך. לא אכפת לי. בסדר, אז מה אם זו אימא שלה? ליאם, זה עדיין מגעיל. נכון, אצלי אין איפה ואיפה, אני מתייחסת אותו דבר על כולם. מה זה, איפה כולם? רגע. רגע, יכול להיות שזו הייתה אזעקה ולא צפירה? לא, לא, אזעקה זה יותר כזה... נכון, צפירה זה יותר... אתם בטוחות, אני פשוט שמעתי משהו יותר בכיוון... משהו כזה. לא, זו הזכה.